תראה, אני חשבתי על זה הרבה. אנחנו יכולים להמשיך ככה. הילדים לא חייבים לדעת, ואני באמת, אני יכולה להמשיך לחיות עם זה ככה. לאדם עוד פרובלים פור וינר על הרפטיסיון. תגידי לה שיש לי הכתרת זרע. ג'ורדוי. מה עם השיבה? אמא לא הייתה אדם דתי במיוחד, ולי יש אירוע משפחתי שאני חייבת לחזור אליו. אירוע משפחתי? מה זה שיבה? קשב, שליטה בתיאוריה וחוסר פניות. חוסר פניות המפקדת. תודה. אני מרגישה שאני רוצה שבכל זאת ננסה עם מישהו. נטע, בוא תספר לי מה מביא אותך לכאן. זה מסוכן! אמא, כל הכבד זה נורא קשה אליי. למה דווקא היום? למה? כי את לא מקשיבה לי! קודם כל, זאת לא רק אמא שלך, זאת גם אמא שלי, והיא מתה. את מבינה את זה? שקרנית!